קיצור, זה מה שהוא עושה לך, ואז מה הסיפור של זה אז? לפני שבוע בערך, אכלתי את בוטן, זה היה בצפון. כן. והיא ממש מתרגשת כמו שראית שאוכלים לאוכל. נתתי לה אוכל בחוץ. אז היא הלכה לי בין הרגליים, אתה מכיר את הקרסול שלי שהוא עושה ככה, נכון? אז כאילו, זה גרם לי למעוד ככה על הקרסול הזה, כאילו. לקחתי את הקרסול, פה, מאוד מפוח. וכאן התרסקתי. מה? התרסקתי על הרצפה, לקחתי את הקרסול. בוטן נכנסה לי בין הרגליים. כאילו, זה גרם לי למעוד ככה. גם לקחת את הקרסול וגם התרסקת על הרגל. ובאותו יום באתי לבש, כאילו, וואי. וסחבתי איתי מיליון דברים באוטובוסים, זה היה נורא. זהו, את עוברת את האוטו? כן, כנראה. לא, חזרת אליי, כן, אני אחזור אליך, אל תדאג, אני לא בטוחה כאילו מה קורה עם זה. בכל אופן, אם נמכור אותו זה יהיה רק באוקטובר. אוקטובר